ישמר לך פן תשכח את אדוני אלוהיך. לב זה הוא אזהרה לרעלי גאווה וגסי הרוח. הלועג לזולתו עושה זאת בדרך כלל מתוך תחושת גאווה ועליונות, ומתוך שהוא מחשיב עצמו לחכם וגדול מאחרים. לו היה מכיר בחסרונותיו שלו, לא היה מגנה את חברו או לועג לו. חכמנו ז"ל גם קובעים שאבון הגאווה כה חמור עד שהגאפתן נחשב כעובד עבודה זרה, ומי שבידו מידה רעה זו אינו זוכה לקום בתחיית המתים. חומרתו של איסור זה גדולה פי כמה כאשר אדם מגדיל את כבודו על ידי השפלת הזולת. על כך אמרו חז"ל, המתכבד בקלון חברו אין לו חלק לעולם הבא. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.